אני רוצה שתיקח אותי עכשיו למקום שלך. תסביר לי מה אתה רוצה, אני אקח אותך, מה אתה רוצה? אני אגיד לך משהו. אתה רוצה למקום שאני אקום בו של פה, אתה רוצה לשמוע משהו? לא. פשוט שכחתי את זה, כי קודם ששאלתי את עצמי אותו דבר, שאמרתי לך... אז קפץ לך ישר לשאלה שלי. קפץ, אמרתי טוב, מה אתה רוצה? נכון. שאלתי, מה אתה רוצה? ואז כאילו הבנתי שכאילו... יש לי עוד כמה רצונות שאני צריך להפרק אותם. לא, מה זה קשור בכלל? אתה אומר, אני רוצה להיות שם. כן. זה, אני מבטיח לך שאם אתה יודע איפה אתה רוצה להיות, אתה תהיה שם. אבל מה אתה, איפה, מה זה השם הזה? מה אני מייצג עבורך לצורך העניין? זאת אומרת, אני רוצה לקח אותי למקום שלך, מה זה אומר? מוחלטות. אוקיי, אני עבורך מצא מוחלטות? כן. עכשיו, אתה אומר שאתה רוצה שאני אקח אותך למקום שלי. שאני חושב שהוא שלך. שאני חושב, לא, כן, למקום שמה שאני מייצג עבורך. כן. אוקיי, עכשיו, אתה אומר, עכשיו, מה אתה באמת רוצה? אתה רוצה שאני אקח אותך לשם, או שאתה רוצה להיות שם? אני רוצה, אני חווה כרגע שאני לא שמה. שאתה אומר, קח אותי לשם, פורשו, אני רוצה להיות שם, קח אותי לשם. כן. וקח אותי לשם, זה בעצם, אתה נותן לי טיפ, איך אני יכול לעזור לך להיות שם. משהו כזה. אין לו משהו כזה. אוקיי. אתה רוצה להיות שם. כן. ואתה אומר, אתה אומר לי איך לעשות את זה, אתה אומר לי, תקשיב, קח אותי לשם. אוקיי, הבנתי לך. אתה רוצה להיות שם. אבל זה לא אתה קח אותי לשם. בסדר, כמו שם. אז קודם כל זה קצת הסרת אחריות. נכון. למה קח אותי לשם? נגיד, אני רוצה להיות שם. למה קח אותי לשם? אוקיי, אני רוצה להיות שם. אבל נגיד, אבל נגיד. לעשות לך הרב. אז אתה מסיר אחריות. נכון. זה הופך להיות אמונה. וזה דעת. נכון. זה אני לא מסכים. אתה לא מסכים? לא מסכים. למה אתה כן לוקח אחריות? למה אתה כן לוקח אחריות? כן. כן? כן, אני אומר... על מה אתה לוקח אחריות אתה? אני אומר שאני מקשיב לך, אבל אני אמור ליישם את זה בכוחות עצמי. אז למה אתה מקשיב? אל תקשיב, אל תקשיב בכלל, למה אתה מקשיב? אל תקשיב, כך אחריות, לבד תדבר, להקשיב. לא, אני מקשיב מספיק, אתה אומר שאל תקשיב לו. אני מקשיב והיישום הוא שלי. אתה אומר לו, קח אותי לשם, זה פונקציה אחרת כמו אתה נכה, והוא צריך לקחת אותך, כי לא לוקח. אני אגיע לשם ובכוח ההבנה שלי. באמת? כן. יש לך מים בברד בבית? לא. אין לך מים בברד? אני מדבר זה. היה לך אתמול? היה מים. אתמול? כן. לא הייתי בבית. שלשום? יכול להיות שכן. אבל אם אני צריך לבד כאילו לבדוק, למה להגיע למפגש? עכשיו, האנשים האלה, ראיתי אצל מישהו כזה, אמרתי לו, אז למה אתה קונה לחם בחנות? לך לשדה, תחרוש, תזרע, תקצור, תרפה, ותוכל, למה אתה צריך עד, למה אתה הולך לחנות? למה מוכן? מנורה, למה אתה מדליק בבית מנורה? לך, תייצר את החשמל, תייצר את זה, למה אתה הולך לחנות קונה מנורה? מה אתה חושב? עכשיו, שאת שואלת מה היפוך, יש לך פספוס. מי אמר שיש היפוך? לא לכל דבר יש היפוך. למה? ואומרים לך משהו הגיונית, אומרת מה היפוך. לא, אבל זה גם טוב שבן אדם עושה את זה לבד, כי זה שלא. מה לא? למה לא? ואיך אתה עשית את זה? אז בואו נדבר על זה. איך אתה עשית את זה? מישהו לקח אותי. לקח אותך? לא, אתה עשית את הדרך לבד. והיא שם את המקומות לעצמך. מישהו לקח אותי, קשר אותי בחבל, גרב אותי. עד שזם אותי שם, הקשר הזה, אי אפשר לצאת, זה סגור. אתה יודע, זה כמו... יש... רבי נחמן בדימויים שלו, בספר, כמה פעמים אמר שאתה צריך להגיע לשום מקום. אתה צריך לצאת. יש. יש בסיפור, ברבי נחמן, על איש היער. איש היער. אז מה שמסופר, שהוא אמר, הוא לקח שני טרמפיסטים, הוא אמר להם, בואו אליי הביתה, תגידו לו דבר בחוץ. הוא לקח שני טרמפיסטים שהגיעו אליו הביתה, ואז מה שקרה זה שהם התקרבו לבית שלו והם ראו נחשים. אז הם אמרו לו, איך אנחנו נוכל להיכנס אליך הבית? יש פה נחשים בדרך. אז הוא אמר להם, זה מה שמטריד אותם, הנחשים? גם אם אין נחשים, איך אתם יכולים להגיע אליי הביתה? אני גר באוויר. גם אם אין נחשים, איך תגיעו אליי הביתה? אני גר באוויר. אז בכל מקרה חושבים שאני אעזור לכם.
אז הוא אומר, אין בעיה, אני כבר תסמכו עליי, אני אעביר אתכם בנחשים, אשים אתכם צעיר בית באוויר. עכשיו, כמה פעמים רבי נחמן נגיד בדימוי שאתה צריך להגיע למקום שהוא מחוץ למקום. עכשיו, לא משנה כמה אתה נעשה בכוחות עצמך, זה לא יעבור לך. זה כמו אני אגיד לך, תרוץ במהירות אינסופית. אתה לא יכול, אתה יודע מי תרוץ במהירות אינסופית. אתה צריך מישהו שהוא מחוץ למקום, שהוא ימשוך אותך לשם. אבל זה לא אומר שלהיות במפגש זה מחויב כדי להגיע למקום הזה. מחויב. מחויב להיות במפגש. מחויב. למה מחויב? כי באופן יחסי זה יותר קרוב לשם. תראי, כדי שיהיה לך $1,000,000, מחויב שקודם יהיה לך 100,000? אפשר שיהיה לך את המיליון בלי שיהיה לך קודם את 100,000? לא, אחי, כי אי אפשר להגיע למיליון בלי שיהיה לך את 100 באמצע. נכון? עכשיו, אם פה באופן יחסי יש התבוננות שכלית, וכדי להגיע לסוף את חייבת להתבונן את התבוננות השכלית הזאת, אז אין דרך שתגיעי לסוף בלי שהתבוננת אותה. אז את יכולה להגיד, אין בעיה, אני אתבונן אותה עוד 3 חודשים, ואת יכולה להגיד, אני אתבונן אותה היום, אבל בכל מקרה צריך להתבונן אותה בסוף. כן, אבל אתה יכול להתבונן את זה גם בבית. אבל זה לא אמת. אבל זה לא אמת. למה? כי אם את בבית, יש לך את ההתבוננות של פה, את אותו התבוננות. את אותו רמת התבוננות. אפילו יותר כאילו מעמיקה ויותר מורכבת. איך את יודעת שאת יותר מעמיקה? אולי המחשבות שאת יותר ברוכות. אני רוצה, רגע אחד, אני רגע אחד רוצה להגיד משהו, אני רגע אחד רוצה להגיד משהו. בעיקרון, את צריכה להפסיק לגלל מפגשים, להפסיק לקרוא ספרים, ולהפסיק לקבל אינפוטים מבחוץ. זאת אומרת, מבחינתך, אל תאמיני לשום דבר משום הקשר. גם אם אומרים לכי נקיר, אל תאמיני, את צריכה לוודא שיש פה קיר. אל תאמיני לשום דבר. תראי, בסוף הדרך, את צריכה להיות שבע. לא מישהו אחר צריך לאכול במקומך, את צריכה להיות שבע. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת שבסוף הדרך את צריכה לאמת את כל מה שאת יודעת. את כל מה שאת יודעת, לאמת, לבדוק, לראות שזה נכון, אוקיי? אבל בתהליך, אבל זה בסוף הדרך. אבל עכשיו, יש בן אדם, נגיד, שהוא לא מגיע למפגש, נגיד, אני לדוגמה, יש שלב בחיפוש שלי שאולי מפגשים לא היו עוזרים לי. אולי, גם אולי, לא בטוח אולי. למה? כי זה השלב שכבר הייתי צריך לבדוק רק עם עצמי משהו. כאילו מה שנשאר לי זה לבדוק דבר אחד עם עצמי, יש או אין, זהו, זה מה שנשאר לבדוק. את כל השם כבר בדקנו, כבר סיימנו. אבל, עד שהגעתי לאותו שלב שנשאר לי לבדוק רק עם עצמי, כאילו שרק אני עכשיו בודק מול עצמי, שכבר לא מעניין אותי מה אני רואה, תקשיבי, אם את רואה משהו ואת מאמינה, את גם כן מקבלת אינפורמציה מאחרים. אם נגיד עכשיו נותנים לך מכה ברגל, ואת מרגיל, ואת אומרת, יש רגל, את בעצם מסתמכת על אינפורמציה שקיבלת מהרגל. את מאמינה למישהו, את מאמינה לרגל, את מאמינה למחשבה של הרגל. עכשיו, יש בסוף הדרך, את בסוף מגיעה למצב שאת לא מאמינה לאף אחד, את בודקת מה קורה בתוכך, את אפילו לא מאמינה לזה שאת קיימת. אבל זה בסוף, בסוף, בסוף. אבל בדרך, יש קיצורי דרך. עכשיו, מה שקורה אצל אנשים, זה שלפעמים כשמגיעים לפה, אז הם חווים כאילו שהם מסירים אחרות מעצמם, אז הם אומרים לו, אני רוצה לקחת אחרות לבדוק לבד. אבל, אני מבין, משם זה נובע, אתה כאילו מרגיש, עושים בשבילי. מה לא בסדר? מצד שני, מה לא בסדר בזה שעושים בשבילך? עכשיו בסוף, אתה צריך לבדוק לבד. אבל זה לא אומר שבשביל זה אתה צריך ללכת לבאר לשאוף את המים. אתה שותה אותם, אבל אתה מעדיף שיביאו לך את הכוס עד אליך. אני מפסס את החוויה של המיכל הבאה. אז אם אתה כל כך נהנה לסחוב מים, איך אתה מתחיל ממים? אז אתה מדלג על הכלל של החוויה של הבאה, שאני חווה את זה. הוא אמר, אני מפספס את החוויה של הלכת לבאר. עכשיו, רבי נחמן אמר, מצווה גוררת מצווה. שזה אומר? זאת אומרת, אם יש לך מצווה, אחר כך זה גורר אחריו עוד מצווה. עכשיו, רבי נחמן אמר שהמצווה גוררת את המצווה, אז בדרך יש עוד משהו. שהיא גוררת אותה, יש חבל בדרך. עכשיו, רבי נחמן אומר, המצווה גוררת את המצווה, אבל גם בין הדרך, עד שהיא תביא את המצווה הבאה, יש גם משהו, תהנה מהדרך. אבל רבי נחמן אומר, רק צדיק אמיתי, רק הוא, לא צריך למהר למצווה הבאה. עשית מצווה, תנוח, חכה למצווה הבאה שתבוא. הוא אומר, אבל בן אדם, שלא נהיה צדיק אמיתי, הוא אסור לו לחכות למצווה הבאה שתבוא. הוא צריך לרוץ. אל תחכה בדרך, אין לך זמן להיות בדרך, אתה צריך כבר אתה כבר מזמן באיחור. אתה עוד ממשיך לדעת ואומר, לא, אני בדרך, אני יש לי ציפורים, אתה ציפורים, אתה כבר באיחור של יומיים.
רוץ, כבר עכשיו כל מיני דבר מוקפות, מכינים את החבל. כבר מבהירים את האש. מה זה צדיק ולא צדיק? הכוונה, אם סיימת את התיקון שלך, עכשיו זה כבר לא משנה. עכשיו אם טוב לך, אתה לא צריך לחפש את הטוב הבא. חכה. אם סיימת את התיקון שלך. שאל תרגיש שלמה עם עצמך 100%. סיימת את החיפוש. 100%, עכשיו מבחינתך, מה יבוא יבוא, לא יבוא, לא יבוא, יקרה יקרה, לא משנה לך, אין לך, את לא ממהרת לשום מקום. אבל אם אתה במהלך של חיפוש, אתה צריך לעשות את הדרך הקצרה ביותר, אסור לך להתמהמה בדרך, כי אתה לא עולה מדרגה לדרגה, רבי לחנונה, בניסוח. מה שאני מנסה לומר, זה שפה, בכל מקרה אתה צריך לעבור את התהליך הזה. מה שמסבירים פה, בכל מקרה, את צריכה מתישהו להבין את זה. בכל מקרה, אין דרך מילות. אני אומרת שכשאני מבינה את זה לבד, בבית, אז הבנה יותר עמוקה ויותר... אבל את לא מבינה את זה לבד, את מבינה דברים אחרים לבד, לא את זה לבד. מה זה את זה? תקשיבי, אם היה מפגש 24 שעות ביממה, עדיין הייתי אומר לך, תבואי למפגש 24 שעות ביממה, כי מבחינתי, עדיף שתחשבי 24 שעות ביממה על מה שאני אומר, מאשר על מה שאת אומרת. עדיף שתעשי מפגש איתי 24 שעות, מאשר עם עצמך. למה? אבל... למה? כי אותך אנחנו מכירים, אתה נפגש עם עצמך כבר כל כך הרבה שנים, ותראה מה יצא. אל תזלזל. אתה מזלזל בעצמך. אתה אומר שאתה לא מרוצה למה שפגש את עצמך עד היום. אני מדבר על הקטע שיכולה להבחן את עצמה לבד ולעשות חקר עצמי. היא יכולה? אז למה עד היום זה לא עבד לה? מי אמר שזה לא עבד לה? זה ההחלה שלה. אם זה עבד לה, אז למה היא מחפשת? כי היא רוצה לשדרג את זה יותר גמור. אז לא עבד לה. אז בדרך אחרת. אז היא לא מרוצה מהקיים. הרי אין סוף. תקשיב, אם אתה לא מרוצה מהקיים, אז תפסיק להיחס בו כל הזמן. אז אני שדרגת, זה בסדר. אם גילית שיש לך עסק שמפסיד כסף, יש לך עסק שאתה לא מרוצה ממנו, ויש לך עסק אחר שאתה אומר אולי ירוויח לי יותר, סגור את העסק, לך למקום חדש. מה יש לך להשקיע, להמשיך להשקיע שעות במשהו שאתה יודע שאתה לא מרוויח לך? אני לא אומרת שזה במקום זה, אני אומרת פשוט לשלב בין הדברים. כי יש אינפוט במפגשים, ואז אתה חובר... קודם כל זה כן זה במקום זה. למה? אם אתה מקבל רגע, אתה מעבד אותו. אז אני אחזור עוד פעם. גם אם היה מפגש 24, את לא חייבת להסכים. זה בחינם, עכשיו תקשיבי. גם אם היה מפגש 24 שעות ביממה, עדיין הייתי אומר לך, עדיף שתשבי פה 24 שעות ביממה, כי בכל מקרה את כבר תעשי להתבוננות שלך פה. כל שכן, שזה לא 24 שעות ביממה, ואת לא יושבת עם עצמך 24 שעות ביממה במדיטציה, בהתבוננות, את 24 שעות במה עושה בהתבוננות? אני לא עושה התבוננות, אני קוראת... אבל יש כאלה שאומרים לו, תבוא למפגש, אז הוא אומר, אני עכשיו בהתבוננות עצמית. בדיוק עכשיו בשעה של המפגש, אפשר לתת להתבוננות עצמית. גם אם היית יושב כל היום בהתבוננות עצמית, הייתי אומר לך, תבוא לפה. תעצור, את ההתבוננות העצמית שלך אנחנו מכירים. הבנו כבר איפה היא מובילה. מובילה אותך להישאר בהתבוננות העצמית. תקדם קדימה, צא מהתבוננות העצמית. יש לך שכל, יש לך משהו יותר גדול, תתבונן בו, תשתחרר מהקטן. כל מה שאני בא להגיד, יש פה איזה שקר עצמי. כאילו מה, בדיוק איך שבאו להסביר לך, בדיוק אז נזכרת שאתה צריך לעזור לבנות עצמית, בדיוק אז. עכשיו אם, תגידי לי, מתי פעם האחרונה שייצרת נעליים? אני רואה שלך המון זוגות, מתי פעם האחרונה אמרת, חלאס, עד כאן, אני חייבת עכשיו ליצור את הנעליים האלה לבד. אבל למה לא? תהנה מהדרך, מהחוויה, נעליים, ייצר אותם. זה לא מעניין אותי. זאת בדיוק הסיבה שאת איפה שאת, ולא יותר מזה, כי זה מעניין אותך להישאר בחיפושים. אני לא נגדך, אני רק מסביר לך, הסיבה שבן אדם איפשהו, כי זה מעניין אותו החיפוש. זאת אומרת, לייצר נעליים לא מעניין אותי לבד, מה זה ייתן לי? אבל שבת בבית לחשוב, יש שואל, זה כן מעניין אותי. נכון? זאת בדיוק הסיבה. שאת נשארת בחיפוש, כי מעניין אותך החיפוש. זאת בדיוק הסיבה. כי לא נמאס לך מהחיפוש. אם נמאס לך מהחיפוש, זאת אומרת, לא רוצה יותר לבדוק, תן את התשובה עכשיו. קחי את התשובה עכשיו. לא, עזוב, יש לי זמן, יש לי עוד זמן, אני רוצה עוד לבד, ולבדוק, ולעשות, וזה טוב, בסדר, תמשיך. גם להגיע לכאן. אני לא נגד, אבל שתבין. אני לא נגד, אני רק אומר שבעיקרון בן אדם לא מסיים את הדרך כי הוא נהנה מהחיפוש.
וזה, ורק שיבין למה הוא לא עושים את הדרך. לא הבנתי, כאילו. אתה אלוהים, אתה מקבל את מה שאתה רוצה. כשתרצה להיות אלוהים כאלוהים, אם נעים לך פה בהתבחבשות, תמשיך להתבחבש. רק תבין למה אתה פה. זה הכל. עוד פעם, אתה אלוהים. ואתה מקבל תמיד את מה שאתה רוצה בדיוק. הסיבה שאתה לא מאושר, אז זה קטע, נהנה לחפש את האושר. בואו, שימאס לך לחפש את האושר, תגיד אני רוצה מאושר, תהיה מאושר, אז בואו נושא. אתה אלוהים, לא אלוהים. אתה יכול להגיד איזה כמה שאתה רוצה. אבל אתה אלוהים, אתה לא רוצה להגיד. כשאתה נפגש ברעב מסוים שאין לך עליו כיסוי, אתה לא מאושר. לא. יש לך חיסרון, אתה לא מאושר. אתה נהנה מההתעסקות שלך עם הרעב, אתה נהנה מהקשקוש. אתה לא נהנה, יש לך חיסרון, אתה לא מאושר. מה זה נאמר? זאת אומרת, אתה נהנה מהקשקוש. אתה בכלל לא נהנה מזה. כשיש לך חיסרון, יש לך... תכף, היא נהנית מהחיפושים שהיא עושה בבית לבד. שואל אותה. היא לא נהנית. היא גם נהנית מצד אחד, מה זה מעניין? מצד שני, היא לא נהנית, איך אני יודע שהיא לא נהנית? כי באה לפה כדי שאני אפתור את הבעיות של הבית. אם את כל כך נהנית מהחיפוש בבית, שאלו אם שאלו מהחיפוש. לא, אני רוצה את התשובה. אז אם את רוצה את התשובה, אז תבואי לפה, תקבלי את התשובה קודם. זה יפה. לא, אני רוצה לחפש. זה יפה. אבל לפעמים... היא רוצה את התשובה. לא, אבל לפעמים היא אומרת, אז זהו, אני לבד בבית, רוצה לחפש לבד. יכול להיות כיתה רגיעה שי, ניסתה כל מיני דברים, ראתה שזה לא הולך, אז היא אומרת, טוב, יש לי את השכל שלי, אני אשב בבית ואתחיל לתחון. זאת אומרת שהיא... היא מחפשת פתרון. היא לא מחפשת אותו דווקא בשכל שלה, היא ניסתה דברים אחרים, היא באה גם לפה, ראתה שלום. יש אנשים שהם 24 שעות מתווכחים בפייסבוק, או בפורומים, כל מה מתווכחים. דבר אחד הם לא עושים, מה הם לא עושים? והם מתלוננים על בן אדם אחר, אתה לא מנסה להבין אותי, אתה זה. אם כל כך חשוב להם להבין אחד את השני, שיגיד שלום, תקשר אליו בטלפון, דבר איתו, תפגוש אותו, דבר איתו, שם איתו פנים על פנים, מה אתה מבין את המחמיד כתבויות? אנשים מעדיפים להישאר בעולם הווירטואלי, אומרים, למה אני לא מצליח? כי אתה וירטואלי, תתקדם קדימה, תעבור לעולם המעשי, מה אתה משלם? יש אופן כזה, אבל זה לא כולל לכל האנשים. לא כולל? לא. כולל לכולם, כולל אותך אפילו. כולם נהנים מהחיפוש ולא רוצים את הפתרון. גם רוצים את הפתרון, כי אחרת הם לא מחפשים. נו, אז הם לא רוצים את הפתרון. לא, הם רוצים יותר לחפש מאשר את הפתרון. הם רוצים יותר שאלה מה להתחיל. כמו כל דבר, הם נהנים להתלונן למה אין להם יותר מאשר שיהיה להם. אמרו לו, טוב, אתה מוכן לסיים את החיפוש? לא, אז מה, זה נשענן לי, זה לא יודע. זה לא מופתע, אתה לא יודע. אני לא חושב שאני נהנה לחפש יותר מאשר למצוא את הפתרון. שנייה, אתה לא נהנה לחפש. אני נהנה לחפש, כי לחפש זה קשור לפתרון. אם אני אהיה בחידלון... מה אתה רוצה יותר את הפתרון או לחפש? אני רק בגלל הפתרון נהנה לחפש. מה אתה רוצה יותר? פתרון או לחפש? את הפתרון. את הפתרון. כן. איפה אתה חושב שיש יותר סיכוי שנמצא פתרון? איפה? אני שואל. מה האופציות? לא הבנתי. אתה לפעמים יושב לחפש את הפתרון לבד? לפעמים לבד, לפעמים עם ספר. עם ספר? הרבה עם ספרים. מה אתה חושב שמביא יותר מהר את הפתרון? גם וגם. גם וגם? כן. יש לך איזה השערה? למה ספרים? לבד. ואי אפשר בלי ספרים, כי בספרים יש חוכמה, והספרים פותחים לי את הראש, ובלי יש גם חוכמה שאני לא מודע אליה. ואחרי שאני קורא את הספר, אני נפתח לחוכמה של עצמי, יכול להיפתח לי איזה אור מסוים. אבל אם אתה חושב שהספר יותר חכם ממך, אז תקרא אותו, תבין אותי. אני קורא ספרים גם במקביל, לא משהו. אבל אם אתה חושב שיותר חכם ממך, תקשיב, אבל נחמן אמר פעם, הסיבה שהמשוגע הוא משוגע, זה כי הוא לא מאמין לחכם. אוקיי. לא מאמין, לא מקשיב, אבל למה? אוקיי. כי אם המשוגע היה אומר, אני מבין שאני משוגע, תגיד לי אתה מה לעשות אני אעשה, אז הוא הופך להיות חכם. אבל הסיבה היחידה שהוא נשאר משוגע זה כי הוא חושב שהוא חכם. אתה אומר, יש לי חוכמה משל עצמי, חוכמה משל עצמי, ואנחנו נחכה לחוכמה משל עצמך. לא, תשמע. המשיח יגיע קודם, 3,000 שנה חיכו, יחכו, אתה תחכה עוד 3,000 שנה. לא, אבל אני אומר שזה לא רק בא ממני, אני צריך לקבל. אם עכשיו אני אכניס אותך לחדר, אני אגיד לך, חכה, תמציא לי מנורה, אתה יודע כמה שנים ייקח לך שתמציא לך? זה ספרים, אבל אני אומר לך שיש ספרים. אני לא מתחיל ממני. החיפוש מתחיל מהחכמים שנמצאים בתוך הספר. תעשה אותו לכם מראש בשביל שהוא יבוא לקבל את הספר. אני לא נכה מראש. לא, אתה לא נכה מראש. אני לא עושה אותו לך מראש. הוא נכה כרגע. לא, בלי חכמים שקדמו לי, אני לא אמצא את הפתרון בחיים. בלי חכמים שקדמו לי, אני לא אמצא בזכותי לבד את הפתרון. אני לא אמצא. אז לך אליהם עכשיו. לך רק אליהם. אני קורא ספרים. אז לך רק אליהם. לא, מה זה לא? למה לא? כי המציאות נמצאת גם בי כמו שהיא נמצאת בחכם. אבל אז למה בלעדיהם אתה לא יכול? בגלל שהם מדליקים, צריך סתם... אז לך אליהם. לא,
מה זה נזרים? אני הולך לדעת, אני רוצה את הספרים, מה זה אני? אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה רוצה להדליק סיגריה, לדוגמה, אז ואין לך אש. עכשיו אתה יכול ללכת למישהו שיש לו אש, ולהגיד לו, תדליק לי את הסיגריה, ואתה יכול להגיד לו, תביא לי אבנים שאני אשפשף אותם ואוציא את האש לבד. מה אתה מעדיף לעשות? שידליק לי. נכון, אתה לא אומר, למה לא תיקח את האבנים ושב עכשיו... אבל תדליק לי ואחרי זה אני צריך להחזיק את האש, אם אני צריך להחזיק את האש, נכון? הוא מדליק לי אותה ואחרי זה אני צריך לשמר אותה. לא, זה לא שלך. לא, צריך לשמר אותה, אי אפשר... אבל זה עדיף מה... כדי לשמר אותה, אני צריך להשתמש עם השכל כל הזמן. אבל זה עדיף מה שתיקח את האבנים. בסדר, לא, בגלל זה אני... אם אתה חושב שיש מישהו שאני כן קורא ספרים. זה לא שאני... אבל לא מספיק, אבל לא מספיק. מי אמר לך שלא מספיק? אני אומר לך. למה? אני מסביר לך. מכיר אותי, אתה יודע כמה ספרים קראתי? כן. טוב. כן, נו. יודע. אוקיי. מה, אתה לא מכיר אותי, אתה לא יודע כמה אני יודע מה קראת? תתפלא, אני יודע לך דברים שאתה לא יודע. לא, לא. עכשיו תקשיב. לא מאמין. אתה לא צריך להאמין. אין איזה ספק. אני יכול פה רק להאמין, לא לדעת. תקשיב, אם אתה חושב שיש מישהו שיש לו יותר כסף ממך לדוגמה, אז עדיף לך להגיד לו, תביא לי את הכסף, ואתה יודע שהוא יכול לתת לך את הכסף. אוקיי. אז למה אני חייב ללכת לעבוד? הוא מביא לך את הכסף, קח את הכסף, למה אתה צריך ללכת לעבוד על הכסף? עכשיו ביל גייטס, אומר לך, תקשיב, ביל גייטס. כי הוא מביא לך... תקשיב רגע, ביל גייטס אומר לך, מה שאתה רוצה אני נותן לך. עכשיו אתה כמו משוגע אומר, תעשה טובה, תסדר לי עבודה. אמר, מה שאני רוצה אני נותן לך, תגיד לו תביא את הכסף, מה אתה רוצה לסדר לי עבודה? אתה יש מישהו חכם, אתה אומר, אני כדי להבין את עצמי אני צריך להבין את החוכמה שלו. אז מה אתה עושה? אתה הולך מבין את החוכמה שלו חצי שעה וחוזר לו שיגעונות של עצמך. צא מזה, תגיד לו תביא את כל החוכמה, קח את כל החוכמה, תכניס לפוסדות את הנושא. לא, כשהוא יעזור לי רק כשאני אקבל את האור שלו, ואני אוציא אותו בצורה שלי מהכוח אל הפועל. איפה אתה? לא יכול להיות שהוא יעזור לי בלי שום אינטראקציה איתי. אני לוקח את מה שאתה, את האנרגיה ממנו ומאבד אותה. תקשיב, אתה עכשיו מסתכל... איפה ישיא אותי בלי שמשהו מדבר ייכנס אליי? אני אסביר לך. בן אדם נמצא בכלא. עכשיו, לפעמים אפשר להוציא אותו מהכלא גם בלי שהוא רוצה לצאת מהכלא. אז הוא יתום את האנזיים ופשוט... תופסים אותו, קושרים אותו, רגע, אתה בחוץ, זהו. וזה מה שהצדיק יעשה. נכון. והוא לא יכול לעשות כלום לעצמו, הוא לא יכול... נכון, אמרת. לא יודע כלום. אז איך זה קורה בדיוק, תסביר לי? אני אסביר לך. איך המהלך הזה קורה? אני אסביר לך. בפועל, כן. אני אסביר לך, תקשיב. אני אסביר לך, תקשיב. עכשיו תקשיב משהו נוסף. אתה פה משחק משחק כפול. גם אתה, אל תדאג. אתה סיימת את הדרך של עצמך? עוד לא. אז איך אתה... אז עכשיו, האם אתה מבין? תן לי לסיים את המשפט. האם אתה... עליך, עליך. אני לא אענה לך, אתה תמשיך. אז למה שאלת עליו? עכשיו קלטתי משהו. שאתה לא רוצה לענות, לא אתה מפנה אליי. שאתה לא רוצה לענות, לא אתה מפנה אליי. אני אמנה לך. אני פה עד שש בעצם זה הפוך, הוא לא רוצה שאני אדבר איתו, אז הוא אומר איתי. למה? זכות, אבל הוא בא פעם ב. כן? כשאתה בא פעם ב, אתה רואה אותו. בוא, אני פעם ב? כן. אתה יודע כמה השפסולות? הוא יותר ממך. אני בשלושה חודשים נהדר בשתי שיעורים. שלוש פעמים בשבוע, שלושה חודשים נהדר רק שתי שיעורים. בדוק, חתום. יש לך בעיות בזיכרון לדעתי. מה אתה חושב? אני זוכר אותו ממך, עכשיו תקשיב. אני רוצה לדבר על משהו עקרוני. בן אדם שלא סיים את הדרך, לא יכול לדעת שום דבר, יכול לשאר השערות, הוא לא יכול לדעת שום דבר בוודאות לגבי הדרך. לדוגמה, האם יש לך פוטנציאל אינסופי או לא? אתה לא יודע. כל זמן שלא מימשת את הפוטנציאל האינסופי, אתה לא יודע אם יש לך פוטנציאל אינסופי או לא. כל זמן שאתה לא יצאת בכוחות עצמך, אתה לא יודע אם אתה יכול לצאת בכוחות עצמך או לא. עכשיו, אתה מניח שהוא צריך להדליק את האש, ואתה צריך לטפל אותה. מה זה לממש את הפוטנציאל האינסופי? איך אפשר לנצל לפוטנציאל האינסופי? הוא אמר טיעון, הוא אמר שהוא חושב שגם אחרי שהוא ילך לצדיק, נכון, והצדיק יתמסכן, הוא צריך בכוחות עצמו לתחזק את זה. מי אמר לך? אתה מדבר בפרספקטיבה של כאילו מישהו שכבר סיימת את התהליך? באיזה צורה אחרת זה כן יקרה? באיזה צורה אחרת זה כן יקרה? מה, הוא יגיד לי איזה... הוא יגיד לי איזה צירוף של שם הקדוש ואז פתאום אני אשתנה? זה מה שאתה מציע? ואז אני לא צריך לעשות שום מאמץ בעצמי? איך זה קורה בדיוק? זה לא קרה איתך. אז זה לא קרה איתך? לא, זה לא קרה לי, אבל מה זה קרה? מסקנה, אולי זה לא צדיק. אולי אין. יכול להיות שאין, אבל זה לא... מה זה לא קורה?
אז אני חכה כאילו לשנה. כשאתה חושב עם עצמך מה יקרה, אז כן, כן, נכון, הצדיק לא יכול לעזור, מה יגיד שם קדוש לעזור לך, ולך לבד מה יקרה, ואיך אתה בדיוק הולך לעזור לעצמך, איך אתה מתכונן? אני קורא ספרים. ואיך זה יעזור לך? אני יושב, אחרי שאני קורא ספרים. מה אמרת? אמרת, מה הצדיק יעשה? מה יגיד שם קדוש ויגאל אותי? נו. הרי עד היום זה לא קרה, נכון? אותו שאלה אליך, ומה אתה תעשה בדיוק כדי לגאול את עצמך? מה תעשה? הרי אדם זה לא עבד, איך אני יודע שאדם זה לא עבד? כי עובדה שאתה ממשיך ללכת לצדיק. אז למה אתה ממשיך ללכת אליו? כי אתה יודע שאתה יודע לך לגאול את עצמך. אני מבינה שעד היום זה לא עבד. האם אתה חושב שאתה בכוחות עצמך יכול לעזור לעצמך? לא. רק בכוחות עצמי לא. אתה חושב שלעצמך יש כוח לעזור לעצמך? כלשהו? בלי עזרה של מאחרים? לא. אני טוען שיכול להיות שהגאולה שלך תלויה רק במישהו אחר, בשום פנים אופן לא תלויה בך, רק במישהו אחר. איך בדיוק? על מה אתה מסתכל? איך בדיוק? איך בדיוק זה יקרה? מה שיכול להיות? לא, אתה טוען, אתה טוען שהגאולה שלך או שהיא תלויה גם בך או שהיא תלויה רק בך. אתה אומר או שהגאולה שלך תלויה רק בך או שהיא תלויה גם בך. לא, אני אומר ש... אתה קודם שהיא גם בך. גאולה גם בי, לא רק... אז אני אומר, אולי היא תלויה רק לא בך, אולי אם אנחנו נחכה לך, אנחנו נמשיך לחכות. רבי נחמן פעם אמר, אולי תחשוב חוזר לבן, מה? אולי. אולי גם שחור זה לבן. נכון, לא, זה לא נכון, זה לא קשור, כי שחור ולבן זה דבר מפוחו. מה? רבי נחמן אמר פעם, אל תחשוב שהגאולה מתעכבת בגלל שלא עשית מספיק מצוות. כי אם אנחנו נחכה לך שתעשה מצוות, אתה עוד יכול להמשיך לחכות לגאולה עוד הרבה שנים, והמשיח לעולם לא יגיע. רבי נחמן יכול לדבר מה שהוא אומר. רציונלי. מה אני אמור? לחכות למישהו עכשיו שיגיד לי איזה מילת פלא ואז הוא יושיע אותי? או להתחיל לעיין, ותוך כדי לנסות לחשוב עם עצמי, לאבד מה אני מבין? מה יותר נראה לך? שאני אחכה לאליסה בארץ הצדקות שתיפול מהשמיים ותושיע אותי? אני אענה לך. רציונל שלא תשקר את עצמך בכלום. אף אחד לא משקר את עצמך. זה לא משנה. אני אסביר לך במה אתה משקר את עצמך. כשאתה אומר שבוודאות שאתה לא תוכל לעזור לעצמך בלי לשמוע דברי חכמים, אתה משקר את עצמך. וכשאתה אומר שבוודאות אתה צריך לעזור לעצמך כדי להיגאל, אתה גם משקר את עצמך, בשני הצדדים. עוד פעם, סליחה, ראיתי איתך. כשאתה אומר שאתה חושב שבוודאות אתה לא יכול לגאול את עצמך לבד, ואתה בהכרח צריך לעזור בדברי חכמים אחרים, בזה אתה משקר את עצמך, כי אתה לא יודע את זה בוודאות. וכשאתה אומר את ההפוך, יכול להניח טיפולת? אני רציתי, אמרתי לא דרגע. נכון, הנה, אז הייתי מהיר לך על זה, והנה, יפה. עכשיו, אתה רואה שאתה מהיר אז? נו, תגיד לי טעם קצת הכל. נו, תגביר. זהו, אצלו טיפולת, אצלו טיפולת, זה טיפולת, טיפולת, הוא יש לו... יד קרה על ההדק. על ההדק. לקנוביות. תקשיב, כשאתה אמרת שאתה חושב שאתה לא תצליח בלי עזרת אחרים, אתה שיקרת. למה? כי אתה לא בטוח בזה. וכשאתה אמרת שאתה חושב שאתה לא יכול רק בעזרת אחרים, אתה גם שיקרת, כי גם בזה אתה לא בטוח. רגע, זה שאמרתי שאני צריך מישהו כדי, גם כדי... אני טועה את זה. לעזור לעצמי, אני צריך גם מישהו. יש שלום שאתה... זה אומר שחייבתי את זה שזה חייב שיהיה מישהו. בכל מצב, אין אחוז כזה. שבו זה יהיה רק אני, זה מה שהבנת ממני. אז מה? הרי אתה אומר ששיקרתי. לא, אני אמרתי שלא. אז רגע, אז לא שיקרתי, כי יש מצב שיש אחוז מסוים שבו רק אני אהיה ואני אשלט את עצמי. אבל אתה לא יודע כמה אחוז זה, יכול להיות שזה 50-50, נכון? נו, אתה לא אמרת 50-50, אתה אמרת שיש יותר, אתה שידרת שמבחינתך רוב ככל הסיכויים שמישהו צריך לעזור לך. תקשיב, אתה רוצה להגיע מפה לשם, בסדר? יש כמה אפשרויות, או שזה תלוי בך, או שזה תלוי רק במישהו אחר, סליחה, או שזה תלוי רק בך, או שזה תלוי רק במישהו אחר, או שזה תלוי גם בך וגם במישהו אחר, נכון? האם אתה מסכים איתי, יש עוד אופציה? לא. אה? אין עוד אופציה. עכשיו, יכול להיות שגם אתה לא יכול להיות שם בכלל, אחרם יכול להיות, אבל אם אתה יכול להיות שם, אז או שזה תלוי רק בך, או שזה תלוי רק במישהו אחר, או שזה תלוי גם בך. עכשיו, מה אתה חושב, מה יותר נכון? מה נטיית הלב שלך אומרת? שזה תלוי בי ובמישהו אחר. יפה. זה לא נטייה. ובזה אתה... זה לא רק נטייה. ובזה הוא... עוד יותר גרוע. זה התבוננות, זה התבוננות. אתה לא קולט שכששאלתי אותך מה נטיית הלב שלך אומרת, כל תשובה שלא תיתן היא טעות?
כי אם עוד לא הגעת לשם, אתה עוד לא יכול לדעת איך אתה אמור להגיע לשם. זה מה שאני מנסה להעביר לך מסר, עד שלא הגעת לשם, אל תחלק עצות איך אתה אמור להגיע לשם. לא, אני לא מחלק עצות. 50-50. 50-50. אוקיי, בסדר. אה, כי אתה לא יודע. 50-50, בסדר. אתה רוצה לראות איזה 50-50, בסדר. אני בטעי לפני, ניסה לך שלי, ככל שהיא קראתי יותר ספרים, ככל שחשבתי ככה, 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 אם עוד לא הגעת לשם, אתה לא הגעת לשום מקום. אתה. אף אחד לא הגעת לשום מקום. אתה. לא הגעתי לתכנית שאליה אני רוצה להגיע. זה לא נקרא שום. איך אתה יודע שאתה יותר שלם? ביחס למה? ביחס למה שהייתי לפני. אבל במה זה יותר שלם? אולי זה פחות שלם. איך אתה יודע מה זה שלם? זה לא נקרא שלם. זה נקרא יותר... משהו. יותר משהו. אולי זה יותר גרוע. אולי זה יותר גרוע. זה לא יותר גרוע כי זה יותר מרגיש טוב. זה יותר נכון. תקשיב. פעם רבי נחמן אמר, עם נבל ולא חכם. מה זה עם נבל ולא חכם? אמרו את זה בלשון שבח. העם שעמד דקיבלו ראיתה ולא חכימו. עם שקיבל תורה בלי להיות חכם. אמרו את זה בשבח. רבי נחמן אמר, מי שרוצה להתקרב לצדיק, צריך לזרוק את השכל שלו לגמרי. מה זה אומר לזרוק את השכל לגמרי? שלא יישאר אצלו אפילו טיפה אחת של שכל עצמי. אם יש לך טיפה שכל משל עצמך, אתה בבעיה חמורה, אתה עדיין דופק את המערכת. אתה צריך שולך שום שכל. אבל שום שכל, אם אתה 99% כמו החכם וטיפה מעצמך, אתה שיגעת את המנגנון. מה שאני רגע, רגע, רגע. שלא יהיה לו שום שכל, רק אז הצדיק יוכל לבלול אותו? לא, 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 לא. אתה צריך איכשהו את המערכת הפעלה הזאת להכניס לפה. זה כמו נגיד שאתה מנסה להתקין Windows, גרסה לגרסה. עכשיו מספיק שנשאר כמה קבצים מהגרסה הקודמת, והתקנה לא הצליחה. לא הצליחה, אתה צריך לפרמק, לשים וזהו. עכשיו זה תהליך, אבל אתה צריך בתהליך שאתה כאילו, שאתה בוחק, אם הוא זורק את השכל, מה הוא צריך ישוע? אם הוא זורק את השכל, מה הוא צריך ישוע? הוא טמבל עץ. מה זה אומר עכשיו ישוע שעשה? אני אענה לך, כי אם הוא זרק את כל השכל, לא, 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 אם זה היה נכון, אם מה שאת אומרת זה היה נכון, אז רבי נחמן אומר, תקשיב, אם יש לך את השכל של עצמך זה בעיה, תחליף אותי עם שכל של מישהו אחר כשזה יהיה 100%. אבל אז מה שיקרה לך, שיהיה לך את הבעיות של השני. אתה צריך להחליף, אבל הנכון. אבל אז לא יהיה לך שום דבר, אז יהיה לך עוד יותר בעיות, אבל אז יהיה לך עוד יותר בעיות. לא, כי אתה לא יכול לתפקד, בלי שכל אתה לא תפקד. זה מה שאני אומר. זה גם מה שאני אומר, לכן אתה צריך לזרוק את השכל, אבל להכניס את השכל המתאים. רגע, רגע, זרקת את השכל שלך, מה עכשיו שייך שמישהו יבוא ויעזור? אני לא מסוגל. אני לא צריך עזרה, כי ברגע שזרקת את השכל שלך... מי אמרת לך לזרוק את השכל? לא אמרתי לזרוק את השכל, אמרתי להכניס שכל בשכל, לא אמרתי לזרוק, בלי שם בלי כלום. אז איך אתה מחליף שכל בשכל? ברגע שאתה מתנתק מהשכל שלך... אני עולה לך, מישהו בא לרבי נחמן ואמר לו, תקשיב, חלמתי חלום בלילה. אמר לו, מה חלמת? אמר לו, חלמתי שנפלו לו שיניים. אז רבי נחמן אמר לו, ומה אתה חושב שהפירוש? מה אתה חושב שהפירוש של זה שחלמת שנפלו לך שיניים? אה? וואלה, איזה עולם קטן. אמר חלמת שנפלו לך שיניים? כן. טוב, זה שיני חלום עכשיו יגדלו לך. אוקיי, אז מה רבי נחמן אמר, מה פירשת? אז הוא אמר לו, אני פירשתי שאם נפלו לך שיניים, זה אומר שהחוכמות יתבטלו. כי רבי נחמן אמר שמנהם צריך לבטל את החוכמות. אז הוא אומר לו שאם נפלו השיניים, הכוונה החוכמות יתבטלו. כי ביידיש, שם, יש שם איזה משהו, שם הסלע, יש איזה הסבר איך הוא הגיע לזה. אז רבי נחמן אמר לו טיפש. החוכמות נפלו? החוכמות. החוכמות. רבי נחמן אמר לזרוק את השכל. כן. אז שנפלו לו שיניים, הוא אומר, חלמתי שאני זורק את החוכמות. כן. אז רבי נחמן אמר לו טיפש. את החוכמות שלך אתה צריך לזרוק. אתה חושב שאני נגד שכל? אתה כן צריך שכל. את החוכמות שלך תזרוק. הפוך, השיגעון שלך שהתבטל, שנפלו לך השיניים, לא הכוונה שנופל לך השכל, שנופל לך השכל שלך. שהשכל שלך ייפול, אז אתה תגיד. אוקיי, ואז מה? כאילו, אני מפיל את השכל שלי. מה שאני מנסה לומר. אני, את החוכמות שלי, את השכל הרציונלי, אני לא מפיל. מה שאני מנסה לומר שלדעתי, מה שחסר לך בבית זה מראה. ואז? סתם, סליחה, טעות. מה שחסר לך זה יותר שעות ליד המראה. כן, אוקיי. תקשיב, תסתכל במראה, תסתכל על עצמך. כן. וכמה אתה? איקס מן. שלושה ימים. רגע,
אתה כבר שלושה ימים בכדור הארץ, מנסה בסכל של עצמך להבין מה אתה עושה פה ואתה לא מצליח. ואתה ממשיך לנסות, ממשיך לנסות. למה? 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 אתה צריך לסכל של עצמי ולא השכל? סתם שכל. שכל כפשוט או רציונל וזהו. תראה, אם זה סתם שכל, אז המצב עוד יותר חמור. לא, שכל רציונלי שכולם חושבים אותו, דיינו שהוא אובייקטיבי. אם מה שאתה אומר זה נכון. משהו אובייקטיבי ואמוני שלי. אם מה שאתה אומר זה נכון, אז המצב עוד יותר גרוע. למה? כי אם אתה בשכל האובייקטיבי, אז אתה לא מצליח למצוא פתרון כבר שלושה ימים, וגם אף אחד לא יצליח. ראית מישהו שהצליח? אתה פגשת מישהו שהצליח? אני אמר שאני לא אצליח, כן, אולי כן פגשתי מישהו שהוא יצליח. למה שהוא יצליח? למה שאתה יצליח? למה שהוא יצליח? יש כאלה שהצליחו, לדעתי אריסטו הצליח. במתחיל, אפלטון הצליח, כן. פילוסופים גדולים הצליחו. אתה חושב שהוא הצליח? כן. אז אתה פושע. למה אתה פושע? למה? קודם כל כי אתה חושב שהוא הצליח ואתה לא בטוח שהוא הצליח. דבר שני, כי אתה לא לומד את כל הספרים שלו. אתה ראית מישהו שהצליח? כן. מי? את עצמי. אני לא ראיתי את עצמי, מה הבעיה? אבל אתה חושב שהצלחת? אתה אומר שמישהו הצליח. אז קח את הספר של אריסטו, תקרא אותו עד שנדע אותו בעל פה מילה במילה. אם אתה חושב שהוא הצליח, אז תיקח את הספר שלו, את כל דרך החשיבה שלו תלמד, את כל משהו. מי אמר שאני לא לוקח? אתה. למה? אתה יודע את כל דרך החשיבה של אריסטו? אני יכול לעשות לך מבחן? תעשה, אני לא יודע. אתה לא יודע. יפה. הנה, נכשלתי בכלום. לא נכשלתי בכלום. כשאני חשבתי שרבי נחמן היה חכם, אז לקחתי את כל הספרים שלו, וקראתי מהאות הראשונה עד האות האחרונה, וזה מה עשיתי שסיימתי לקרוא? ואתה טוען שאתה מבין אותו. מי גושפנקל הזה? רק אתה, אז נו. לא, אתה אומר שאתה ראית מישהו, זה אתה. אבל יש הבדל קטן, כי אני לפחות קראתי את הספרים שלו, אתה טוען שאריסטו הצליח ועוד לא קראת את הספרים שלו. אני קורא, אל תדע, זה בבנייה. מה? לא רק אריסטו, כן, מי? אפלטון. נגיד, חוץ מזה, אני לא יודע. אתה קורא את שני הספרים שלהם, אז תקרא חצי יום. קראתי את כל כתבי אפלטון. חצי יום, אז אפשר לבחון אותך? על כתבי אפלטון אתה יכול לבחון. לבחון אותך? כן, לבחון, אני יודע. אתה מסוגל את כל הרעיונות שלו, אתה יודע? אני יודע הרבה. תעצור, מדיד. האם אתה יודע את כל הרעיונות שלו? זה חשוב אבל. אני אסביר לך למה זה חשוב. האם אתה יודע את כל הרעיונות של אפלטון? רגע, זה בהנחה שאני שואל. תענה למה שאני שואל. רגע, זה בהנחה שאני טוען שאפלטון הגיע לקצה. כן. לקצה, לתכלית והכל. כן, זה לא נקרא הצליח. עכשיו, נגיד שכן, תקשיב, נגיד שכן. לא, למה הכרח חושב שאפלטון הגיע בהכרח לקצה? אז מה אתה מבין כמוה? אז זהו, אז כאילו, אין לי מישהו שכן. בוא נגיד שכן. שאל, אז נתתי דוגמה. בוא נגיד שכן. אבל אם אתה אומר שאתה בטוח שהוא הגיע, ואתה לא למדת, לא, אני לא יודע. למה אתה אומר את זה לעצמך? אני רוצה לשאול. בוא נגיד שכן. רגע, שנותן כאילו הנחה, זה לא מאפלטון אריסטו. אתה עושה רע לעצמך, אני יכול לדבר. בוא נגיד שאפלטון הגיע, נניח הבין הכל. עכשיו, האם אתה יודע את כל הכתבים, האם אתה מבין את כל השכל של אפלטון? יש שתי אפשרויות, או שכן או שלא. אם לא, ואתה חושב שהוא הבין, אז מה אתה מתמהמה? איך תבין את כל השכל שלו? תסיים את הסיפור. ואם אתה מבין את כל מה שאפלטון הבין, אם אתה מבין את כל מה שאפלטון הבין, ובכל זאת אתה עדיין לא מבין את עצמך, אז זה אומר שאפלטון לא הבין. אם אתה מבין את כל מה שאפלטון הבין, ועדיין אתה לא מבין את עצמך, אז אומר שאפלטון לא הבין. אפלטון? למה אפלטון? כן, מה זמן? מה זה משנה? תקרא לו את הפרק, מה זה משנה? אפלטון. עכשיו תסביר לי אתה למה... אבל מי אמר שהגעת לתכלית? עכשיו תסביר לי אתה למה אמרתי אפלטון ולא אפלטון. לא, מסיבה אחרת. ומאותה סיבה שאתה לא יכול להבין. לא, יש שכל. יש לי שנייה. יש שכל, כמילה אפלטון היא הרבה יותר מורכבת וארוכה מאפלטון. יש שכל, שכל, תפעיל את המוח. גם כשמישהו אומר אפלטון או אפלטון, זה שני דברים שונים. יש סיבה לבוא אמר את זה, לא סתם. כן, אבל למה נוח לו... תבדוק כמה הפרות יש במילה אפלטון. אפלטון, שלוש הפרות. לא, טון. אפלטון, מה יותר קצר? מה יותר מאמץ? אפלטון או אפלטון? מה יותר קצר? מה יותר נוח להגיד? באנגלית אומרים דזל בדרצ'ל, אני לא נותן לדקורציה. מה יותר? אתה לא אומר, תגיד לנו שירות דבר.
אני מסביר לך שכשבן אדם אומר אפלטון ולא אפלטון, יש בזה סיבה. זה לא סתם. אתה, שאין לך שכל, אתה חושב סתם מה אפלטון. לא, יש סיבה. תאמן אחוז משהו. יש סיבה, יש שכל למה אומר אפלטון ולא אפלטון. תבדוק, תבדוק, המוח תפעיל. תפעיל את המוח, אולי בסוף תמיד יש להרוויח קצת כסף. עכשיו תקשיב. איזה אקצן זה עכשיו? בלי לחצים, אתה אומר. בוא נמשיך, בוא נחזור לך. לא, כי אולי בסוף, כי הוא לוקח תהליך סיבתי והופך אותו לתהליך קראי. הרי מה קרה? אני אומר אפלטון. ואתה חושב שהסיבה שלא אמרתי אפלטון זה תהליך הקראי. לא, זה לא תהליך הקראי, זה תהליך סיבתי, ויש פה שכל, ותבין את השכל. אני רוצה לשאול לך שאלה. רגע, אבל בוא נמשיך מהנקודה הזאת, רק רציתי... לא, לא, זה אותו דבר. כשאני מדבר איתו, שמתם, כשאני מדבר איתו, ואני עובר אליו, יש לו תלונות. לא, לא, לא. אבל כשהוא רוצה שאני אדבר איתו, הוא אומר, אז זה לא חשוב. ההבדל בינינו, שאני לא משנה לנסה, אני לא משנה לנסה. לא משנה לנסה. מה שאתה אמרת. אתה טענת שאתה קראת את הכתבים של נחמן. נו. והבנת אותם. כן. קראת אותם 100 פעמים, והבנת... לא 100. מיליון. לא, פחות. 200 מיליון. אוקיי. למה אתה חושב שהבנת את נחמן יותר מזה שקרא את נחמן ובונה תזה אחרת תפיסתית ממך? כי אם תשאל אותו... שאלתי אותו. אז הוא יגיד... הוא אומר שאתה לא הבנת מה הוא אמר. בסדר. עכשיו אתה... רגע, תעצור, תן לי לתת לך תשובה. ואני אומר שהוא לא הבין. יפה, אז אני שואל לך עכשיו אחד באמצע. איך תדע? אני שואל. אז אני אסביר לך. בבקשה. אני אסביר לך. עכשיו אתה הולך להוא. אתה אומר לו, מה אתה אומר על הפירוש של אליעד? הוא אומר לך, אליעד לא הבין את רבי נחמן, אמציא פירוש. אמת. אתה שואל אותי מה אני אומר עליו, אני אומר אמציא פירוש. עכשיו, איך תדע? מאוד פשוט. תשאל אותו לגבי עצמו. תגיד לו, אותו אחד, תגיד לו, תגיד לי, אתה חושב שיכול להיות שיום אחד תבין שרבי נחמן הבין את עצמו יותר טוב ממך? נגיד, אחד קוראים לו רבי X. אתה אומר לו, שלום כבוד הרב, מה אתה אומר על הפירוש של אליעד ברשת הליקוטי מוהר"ן? אני מחזק, כופר, לא מבין כלום. אולי זה התלכות? בסדר, בסדר. ואז אתה אומר לו, רבי, תגיד לי, שרבי נחמן אמר את מה שהוא אמר, אתה חושב, אתה שואל את הרב הזה, אתה חושב שאתה הבנת אותו כמו שרבי נחמן הבין את עצמו? מה הוא יגיד לך? לא. הוא יגיד לך, אז אתה מאמין שכן? אל תאמין, לך תבדוק, עכשיו תקשר, שלום. תקשר לרב של הברסלב, תגיד לו, האם אתה חושב שאתה הבנת את רבי נחמן כמו שרבי נחמן הבין את עצמו? אז אני אומר לך שכן, הוא אומר לך שלא, אתה מבין את ההבדל? אני אומר לך, הבנתי את רבי נחמן כמו שרבי נחמן הבין את עצמו. הוא אומר לך, לא הבנתי את רבי נחמן כמו שרבי נחמן הבין את עצמו. אז אם אתה אומר שלא הבנת אותו כמו שהוא הבין את עצמו, אז איך אתה יודע שאני לא הבנתי אותו? אני לפחות טוען ודאות. תראה, הוא אומר שאני טועה, אני אומר שהוא טועה. אבל אני לפחות אומר שאני צודק. הוא עצמו אומר שהוא לא טועה. זה ההבדל. הוא אומר שאתה טועה בפרשנות שלך, לא ש... אבל הוא אומר שגם הוא טועה, אבל הוא מודה שגם הוא טועה. למה? הוא אומר, אני הבנתי, והנה עובדה, יש פה קהל... האם אתה יכול להבין יותר טוב? האם רבי נחמן הבין יותר טוב את מה שהוא מתכוון או משהו? האם אלוהים הבין יותר טוב את מה שכתוב בספר ממך? אם כן, אז לא הבנת מספיק. אני אומר, אלוהים ואני הבנו, ישבנו ביחד, כתבנו את הספר. זה שאתה אומר... אני הכתבתי לו... שאתה צודק? זה אומר... זה אומר שלי יש פחות ספק ממנו. אולי אני משוגע. נכון, אז מה זה נותן לנו? עכשיו אתה 50 משוגע, 50 דובר אמת. לא, אבל הוא בטוח משוגע. הוא בטוח לא דובר, לא הגיע... אדם בן אדם אומר לך, תקשיב, אני בטוח לא הבנתי עד הסוף. בן אדם אומר לך, אני בטוח הבנתי עד הסוף. נו. מה עדיף ללכת? לא יודע, מה עדיף... אחד אומר לך, תראה, ניסיתי, לא הצלחתי. אחד אומר לך, ניסיתי, הצלחתי. יכול להיות שתהיה אצל זה שלא הצליח, אבל תקבל ממנו יותר. אבל הוא יכול להיות משוגע. אבל השני יכול להיות משוגע בכלל. יכול להיות משוגע. אבל גם נכון. נו, אז מה, זה זה. אבל הוא לפחות אומר שהוא הצליח. אבל הוא לפחות מאוזן. הוא אומר, משהו יביא לך, זה יהיה אמת. אבל הוא יכול להיות משוגע. אבל אתה יודע בוודאות, איך יהיה אמת אם הוא לא יודע מה? זה יהיה אמת ביחס ל... זה לא יהיה אמת לעמידה. ביחס למה? אבל אתה לא יודע מה יש בסוף. איך החלטת שזה אמת אם אתה לא יודע מה יש בסוף? רגע, שנייה. השאלה היא האם החיפוש תלוי בבן אדם עצמו או לא תלוי בבן אדם עצמו. רגע, מי אמר, אתה מקודם אמרת לי, שאם אפלטון, אם אתה קורא כתבי אפלטון, אפלטון בשבילך אחד שכן הגיע, ואתה עדיין מחפש, סימן שאפלטון לא הגיע. לא תמים. אם אתה קורא כתבי אפלטון. לא, אם סיימת לקרוא. סיימת לקרוא. ואני יכול לעשות לך בחינה, ואתה נותן לי את כל התשובות כאילו אפלטון אמר אותן, ובכל זאת אתה מחפש את עצמך, אז הוא אומר שלא אפלטון לא הבין את עצמך. מי אמר שלחפש עדיין זה אומר שלא הגעת לתכלית?
תגדיר אותה, מה זה להגיע לתכלית? מי אמר שלהגיע לתכלית זה לא אומר לחפש עדיין? למה אתה אומר שזה לא אומר? לא, אני לא אומר. אני אומר שלהגיע להגיע לתכלית זה בהחלט יכול להיות אפשרות שעדיין אתה מחפש לתכלית. גם. מי אמר שזה לא ככה? אז למה אתה אומר שאתה לא בתכלית? אז הנה, אתה בתכלית. אז אוקיי, בסדר. אתה רוצה להגיד שאני בתכלית, תגידו, אבל אני אומר לך שאני לא בתכלית. אתה חושב כי אני אומר לך שלהיות בתכלית זה לחפות שאתה לא בתכלית. יכול להיות. זאת אותו דבר. אבל אתה לא בתכלית. אז למה אתם אומרים שהגעתי? אבל אתה לא חושב. שהגעתי לתכלית זה אומר שאני לא מחפש את התכלית. אבל אתה לא חושב שזה נכון. עכשיו, מה אתה רוצה להגיד? מי אמר שאני חושב שזה לא נכון? אתה, עכשיו. אחד הפורומים, שהיה איזה מורה אחד שקראו לו פאפאג'י, וכל מיני פעמים לתלמידים אומרים לו, כן? אומרים לו, תשמע, אני מרגיש שאני בכלא, ולא השתחררתי, ואני רוצה לצאת לחופשי, וזה, הוא אומר, אף פעם לא ראיתי אנשים עם מזיקים על הידיים, מזיקים על הרגליים, נראה לי שאנשים שוגעים שהם בכלל חופשיים, והם רוצים לצאת לחופשי. הוא באמת חושב את זה? אני לא יודע, אבל אני אצלח לך מכה. ובאיזשהו שלב, ראיתי שכולם רוצים לצאת לחופשי, אז התחלתי להשתתף במשחק שהם בכלא ורוצים לצאת לחופשי. אבל אף פעם לא ראיתי בעיניים שלי, אף אחד משוחרר. לא, הוא לא ראה מישהו בכלא. מישהו שהוא קשור או ש... נו, מה אתה בא לומר בזה? אז אני אומר שכשאתה מדבר על זה, אתה מדבר ברצינות גמורה על זה שאתה לא חופשי. אני רואה במו עיניים, במה אתה לא חופשי? ברצון, בזה שאתה לא מסוגל, הוא רוצה לשלם. כאילו, אני... אני רואה במה אתה לא חופשי, אני אגיד לך גם במה. זה מה ש... בנו שהמוח שלך לא יכול לראות שלמות בדבר חסר. מה לא מסובב בזה? אז מה ש... לא, בזה אתה מוכר, המוח שאומר לך דבר מפוחות יש פה להיות. אבל יש פה איזה דו-שיח, כשאתה רואה משהו, הוא לא רואה את מה שאתה מדבר בכלל. הוא רואה, הוא לא היה רואה כלום, לא הייתי מדבר איתו. לא שהוא לא רואה כלום, הוא... רואה אותי. הוא חי בעולם שלו, כאילו... יש לי איזו תחושה שאתה צריך לתת על ה... ממש יהיה, גם לי מידה, כאילו שאני נמצא באיזשהו חלום שאני... מישהו פעם אמר לי שלתהום הוא צריך לקפוץ לבד. אמרתי לו, לתהום, אם אנחנו נחכה שאתה תקפוץ לבד, אתה רוצה לראות שם לא תקפוץ. לתהום אני צריך שמישהו יבד אותך. אני יכול לספר לה... מה שאני מנסה לומר, שאנשים מחכים את זאת. ואתה יודע מי צריך לבד בך? אתה. איך אתה יכול לבד בעצמך? אני מתחיל לך את השיטה. רגע, בדיחה בשביל ה... נו, של הפרוטוקול. אחד חזר מהסדרנים, ואחרי תמונות ראשונה, בעלה אבא שלו, אבא שלו אומר, נו, בוא ספר לי איך היה הצמיחה הראשונה. אז אומר, אבא, עמדנו במטוס, והמדריך אמר שמי שלא קופץ, אז הוא... נתן לו גיטה. משקיל אותו. אז הוא אומר לו, קפצת? אומר, בהתחלה קצת. עכשיו בוא נמשיך. אני אומר לך... יש שכל בבדיחה. אולי יום אחד תוביל את השכל אפילו. מה שאני מנסה לומר, זה שאנשים מבולבדים. אם בן אדם היה אומר, תקשיב, אני לוקח אחריות על עצמי, אני אגאל את עצמי, ואני לא נעזר באף אחד בעולם לגאול אותי. אוקיי, סעלה. כל הכבוד, 100% הצלחת. אם אתה לוקח אחריות על עצמך, עכשיו הצלחת. זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני. תקשיב. לא הגיוני מה שאתה אומר. אם בן אדם אומר, תקשיב, אני אגאל את עצמי, ואפילו אלוהים, אפילו אם אלוהים אומר לי, תקשיב, אתה צריך עזרה? לא, אל תעזור, אני לבד מסתדר. זה לא יכול להיות. אמרתי שזה יכול להיות? לא, אני רוצה להגיד לי למה זה לא יכול להיות. תתפלא, יכול להיות, במקרה זה מה שאני עשיתי. אני אמרתי, זה מה שאני עושה. תקשיב טוב, כשאני לקחתי אחריות... לא נכון, רבי נחמן עזר לך. נכון, רבי נחמן עזר לי, ואתה הפרעת לי להמשיך לספר את הסיפור. עכשיו תקשיב. אני לקחתי אחריות ביום שעזבתי את אלוהים. אמרתי, גם אלוהים יעזור לי, עכשיו אני צריך לקחת אחריות. עכשיו, כשאני הלכתי לבדוק מה אני בטוח, גם אם אלוהים היה אומר לי, תקשיב, ואני אתן לך. אני רוצה ממני, אפילו אלוהים אומר לי, נקח. כלום, ממני אני רוצה. אני רוצה לבדוק שזה נכון. אני בודק, לא אכפת לי מה אלוהים, אני בודק. עכשיו, איך שאמרתי את זה, זה הפך אותי להיות אלוהים. כי אם לקחתי אחריות, הפכתי להיות אלוהים. עכשיו,
אבל אם בן אדם יגיד, תקשיב, אני לא אכפת לי מה אנשים אומרים, אני יושב עם עצמי, אני בודק עד הסוף, לא יום ולא לילה, לא ערב, לא בוקר, לא צהריים, אני הולך ובודק ואני אכבוש. גם אם אלוהים יעמוד בשער, אני מנפנף אותו הצידה, נכנס פנימה, לא אכפת לי מה יהיה, אני אברר מי הוליד את אמא שלו, של אלוהים, אני אבדוק מה הוא עושה פה, ואני אבין. רגע, מה זאת אומרת מי הוליד את אלוהים? הכוונה, אני אבין למה המציאות קיימת, זה הכוונה. מי הוליד את אלוהים? הכוונה, למה המציאות כפי משהו? אני אבין את זה, לא אכפת לי, גם אם המציאות תגיד לי לא מוכנה, אני זוז, אני חייב לראות מה הולך לך בראש. אוקיי, רגע, הרגשתי שלא טוב לי. הרגשת שלא טוב לך? איך ידעת שלא טוב לך? איך ידעתי? זה מה שהרגשתי. לא, אבל איך ידעת משהו? אמר לך שלא טוב לך? אני... השוויתי את עצמך לאיזשהו משהו? לא, כן, השוויתי... לא, אני... למה? אני עוד לא ידעתי למה השוויתי, רק ידעתי שלא טוב לי. אבל איך אתה יכול לדעת שאתה לא טוב לך ואתה לא משהו? כל דבר שעשיתי, חוויתי שהוא לא מושלם. מה מסובך בזה? רציתי משהו אחר. אבל זאת אומרת שהיה לך איזשהו סוג של מושלמות בראש, השוויתי את זה בזה, נכון? אבל לא ומאיפה זה הגיע? זה הקטנות, דיפולט, לא כתבים, בדיפולט שלך, לא, בדיפולט שלך זה קרה. אז זאת אומרת שבן אדם יכול לדעת שהוא לא בגאולה, גם בלי שמישהו יגידו. ברור, בן אדם לא יכול לצריך שבן אדם שבן אדם. הוא יכול לגאול את עצמו בלי שאף אחד יעזור לו. נכון מאוד. עכשיו, אם בן אדם היה אומר, אני לוקח אחריות, לבד, אוקיי, לבד, לא מתערבים לך, אבל לבד זה עד הסוף. לא אכפת לך מה אמא שלך אמרה, מה דוד שלך אמר, מה שכן אמר, מה חשבת אתמול, כלום. עכשיו אני רוצה לדעת מעצמי הכל. עכשיו, אם בן אדם היה אומר, אני הולך אחרי מישהו עד הסוף, עד הסוף תלך אחריו, אחד אתה שאתה דתי, עד הסוף אתה דתי. מה זאת אומרת דתי? אתה הופך להיות צדיק גמור. יותר צדיק כמשה רבנו. אחד אתה שאתה שומר מצוות, עד הסוף. 100%. שאתה אפילו לא עושה עבירה קלה כבחמורה ב-100%. מבחינתך שאתה לא צריך יותר ביום כיפור. איך אפשר לעשות את זה? לא הבנתי את זה. אתה אומר אפילו שאתה רוצה לעשות את זה. רק מה שהוא אומר אני אעשה, בלי לדעת כלום. אם אתה מאמין באלוהים, אז עד הסוף. לא, אבל כאילו איך שאתה... אם הגאולה שלך תלויה בך, עד הסוף תלויה בך. אם היא לא תלויה בך, אם אתה חושב שאפלטון זה שידע אפלטון, אם אתה קורא את הספרים של אפלטון, כי אתה חושב שאפלטון הבין... למה שאני עכשיו סתם שהוא הבין כמו... קודם כל אני צריך להזדהות עם האמת שיש שם. אם אתה חושב שאולי אפלטון יכול לעזור לך, תקשיב. עכשיו אני אגיד לך, שב תקרא עיתון, תגיד לזה, חבל על הזמן, אני אגיד לך, תקרא אפלטון, תגיד, טוב, אני אקרא אפלטון. אם אתה חושב שאפלטון אולי יכול לעזור לך, שב צלם את אפלטון. סיימתי. יפה, אז היא עכשיו אחרי שסיימת, אתה חושב שהוא עוד יכול לעזור לך? אם כן, צלם אותו עד שהוא, עד שיקרה אחד משהו, בדיוק מה שאמרתי לו. או שתגלה שאפלטון עזר לך, או שאתה יותר לא קורא אפלטון. זהו, סגור את הנושא. רגע, מי אמר שלא גיליתי שהוא כן עזר? הוא כן עזר לי, נגיד. אז סיימת כבר את החיפוש? לא סיימתי, אני עדיין מחפש. אז במה הוא עזר? לא הבנת. אמרתי, מי אמר... איך הוא עזר? הוא תקע אותך במה? אמרתי לפני 10 דקות, מי אמר שכשהגעתי לתכלית, זה אומר שאני אפסיק לחפש. אתה? לא. כי אתה אומר שמבחינתך, שזאת האמת שלך, אתה אומר שמבחינתך להגיע ולחפש, יש דברים שונים, אתה אומר את זה. אבל איך אתה להגיע ולחפש? נניח הוא עשה תהליך ולמד אפלטון ולמד 100 דברים אחרים, בסוף הוא למד רבי נחמן והוא השתחרר, הוא הגיע. איך אתה יודע שזה רק רבי נחמן ולא כל השאר לא? כשאתה מנסה להמציא מנורה, כן. אתה עושה 100 ניסויים, איך אתה יודע שהאחרון רק הוא עבד? אבל רוב הניסויים הם נתנו דקה. ועוד איך שאתה יודע. אתה נורא נדקה? לא, כי אתה מבין איך היא עובדת. זה מה שאתה מפספס ב-97%, כי אתה לא מבין מי מחליט אם זה יהיה 97% או 3%, מי מחליט ממה עזר, אם אתה מבין את הנוסחה שעומדת מאחורה מאחורה, אז אין לך בעיה. עכשיו, אם בן אדם אומר, החיפוש שלי לא תלוי בי, ויש מישהו שהוא חושב שיכול לעזור, עד הסוף תלך, תמצא עד הסוף, עד תום. רגע. אם אתה חולה סרטן, ויש רופא שעושה טיפולים, ואתה חושב שהטיפולים האלה יכולים לעזור לך, אז למה אתה מבריז חצי שבוע? אבל הרופא זה פעולות טכניות שהוא עושה כדי לרפא את הגוף שלי, זה עניין אחר, אנחנו מדברים על משהו בנפש. טכניות, אתה צריך לשבת לקרוא ולהתבודד. זה פעולות טכניות שהוא יעשה, ואז אני, כן, עשית לי, מעכשיו אני מתוקן, אני שלם, קיבלתי את הישועה. זה לא ככה. אתה, תעזור. אני צריך לחשוב כל הזמן. למה אתה אומר שזה לא ככה? אולי זה כן ככה. מי אתה שאתה תחליט שזה לא ככה? כדי לגאול אותי, הוא מביא לי דעת. מה אתה יודע מה הוא עושה? מה אני יודע? זה בן אדם. מה אתה יודע מה הוא
עושה, הוא לא מחשב כדי לגאול אותי הוא צריך להביא לדעת. הבעיה שלי, אני סובל בגלל הדעת שלי, נכון? לא. אז בגלל מה? בגלל שאין לי איזשהו רכוש פיזי? כן. כן? כן. למה יש לך חיוך על הפרקים עכשיו? למה אתה משקר? למה אתה משקר? אתה כבר לגבי המשקר לי, נפסיק. תקשיב. למה אתה משקר? לא משקר, הוא יכול לצאת לדעת. לא, הוא לא מבין. תקשיב, עכשיו אני אסיים בדבר אחד. רבי נחמן אמר כזה דבר. אנשים אומרים שהצדיק לא צריך כסף. רבי נחמן אמר, ואני אומר, שיש שכל מסוים בתורה שאתה חייב להבין אותו, וכדי להבין אותו, אתה חייב שיהיה לך את כל הכסף שבעולם. ואם לא יהיה לך את כל הכסף שבעולם רשום על שמך, אתה אף פעם לא תבין אותו, אף פעם לא תהיה מאושר. אוקיי. הבנת את זה? לכן, מה שאני מציע לך כטיפ, בסוף המפגש הזה, לך תעבוד. תתחיל להרוויח כסף. לא מספיק, עוד פעם הוא עם העובד שלו, לא מספיק. טוב, עכשיו נעשה מה שאתה רוצה ונמשיך פעם הבאה.